קובי מלוק הוא יועץ בתחום הטלוויזיה באינטרנט, וגם מחבר הרומן פעמיים חיים בבקשה, וכותב טורים במדור הדעות בוויינט, הנה הוא. מאוד התרגשתי מהגרלה האחרונה של הכובע שהוצאתם את קובי מלוק, זה היה מאוד מפתיע. טוב, אז בוא נתחיל. אני מבטיח שאני הסיפור האחרון. יום כיפור, ערב יום כיפור, אנחנו, אני ואבא שלי נמצאים בבית הכנסת המרכזי הספרדי ברמת השרון. יום כיפור, אם אתם לא יודעים, זה שעתו היפה ביותר של כל בית כנסת בישראל. אם בדרך כלל בימים רגילים מקוששים אנשים למניין, בימי שבת הבית כנסת שלנו מלא ב-100-150 איש. פה מדובר בבית כנסת שמלא מפה לפה, אנשים צובעים גם מבחוץ. בקיצור, שיא הרייטינג. בדרך כלל מגיעים לתפילת ערב יום כיפור, בעצם לכל נדרי, 40-45 דקות לפני שממש יורדת החשיכה ובעצם נכנס יום כיפור עצמו. ב-40 דקות האלה הם נועדו לשני דברים. אחד זה לריב על מקום בבית כנסת. הדבר השני זה להיכנס לתוך רוח החג. מה שהספרדים עושים זה הם שרים איזשהו פיוט שנקרא לך אלי, שאני לא אשאיר אותו פה, אני מבטיח. שהוא מאיר בניידר, דרך אגב, חידש אותו, עשה לו איזשהו חידוש לכמה בתים מתוכו. זה פיוט די ארוך שמכניס אותך באמת לאווירה של החג. הוא לא עושה את זה בצורה הדרגתית, כלומר די בהתחלה אתה כבר מבין שאתה אשמת, בגעת, גנבת, פשעת, יש שם את כל הסופרלטיבים, ובאמת וידוי שלא היה מבייש את אל קפון או את מועמר קדאפי של ימינו. וככה מתחילים את השיר. אחרי בערך 4 בתים, עדיין יש קצת אור בחוץ. פתאום שומעים פאק כזה חזק, ופשוט החשמל בבית הכנסת קרס. עכשיו אני מדבר איתם על משהו לחלוטין נקודתי, זה לא היה משהו אזורי שהייתה איזו הצקת חשמל. אין חשמל בבית הכנסת ביום כיפור. וזה דבר שהוא קטסטרופה לכל מי ש... אני מאמין שיש פה רוב חילוני, אבל יש אנשים שיום כיפור מבחינתם זה לא זה החיים, אבל זה בהחלט זה משהו שהם מצפים לו והם מאוד מתרגשים לבוא. והדבר הזה הוא ממש מכה מבחינתם. יום כיפור, אין דבר כזה יום כיפור בלי בית כנסת מבחינתם, זאת החוויה עצמה. ועכשיו יש פה הפסקת חשמל, אין ספטמבר, חום אימים, אנשים עם הטליתות שלהם, תוך שנייה מתחילים להזיע. פשוט קטסטרופה. מתחיל איזשהו דיון עם הרב, שהוא האוטוריטה, יש לו בכל בית כנסת, אני פה לא רוצה להסביר למי שיודע, אבל למי שלא יודע, יש רב בדרך כלל ברוב בכל בית כנסת, שהוא אוטוריטה הלכתית, פונים אליו והוא אומר, רבותי, מסתכל ככה החוצה, רואה שיש עוד קצת אור, ואומר, יאללה, נו, תנסו לתקן את הבעיה. ישר שואלים אם there's a doctor in the plane, כלומר, אם יש איזשהו חשמלטור בסביבה, אומר אחד, אני חשמלטור, בום, דוחפים אותו, אני זוכר את זה, זה היה ככה בקצה השמאלי של הבית כנסת, איזשהו כוך, והוא נכנס לשם, וזה הדבר הכי סוריאליסטי שיכול להיות. אנחנו מדברים על ערב יום כיפור, קדושה מטורפת, ומישהו עם פטישים דופק שם בנתיחים ומנסה לפתור את הבעיה. משהו לא הגיוני. ככה יש איזשהו סרט מתח שהאם החושך בחוץ ירד לפני שהאור בפנים יעלה, אבל אחרי 10 דקות תשמעו, אי אפשר למתוח את זה, זה פשוט חושך מוחלט. והרב יוצא באיזה, לפי דעתי זה היה אחד מהרגעים המאושרים בחייו, הוא פשוט קפץ וצעק, רבותיי, אנחנו נכנסים לאיסור, איסור מוחלט, איסור, הקדוש ברוך הוא בודק אותנו, זה מבחן קשה. עכשיו, אולי נשמע פה משהו מצחיק, אבל זה רב ספרדי, וכשהוא צועק זה די מפחיד. החשמלטור הפסיק את הדפיקות שלו, וחיכו התחיל, פשוט לא ידעו מה יקרה עכשיו. התחיל משא ומתן. משא ומתן ממש צעקות בין הרב לבין כל הקהל, שאמר לו, אדוני, אנחנו לא יכולים ככה לעשות את יום כיפור, אנחנו הולכים מפה. אתם תבינו שמדובר גם בהפסד כספי אדיר, הספרדים קונים מצוות. זה לא כמו אצל האשכנזים, הם קונים הקמת ספר תורה. מישהו מרים את ספר כל נדרי ברמת השרון, זה 20,000 שקל. זה לא צחוק. הפסד כספי אדיר, בקיצור, ויכוחים נוראים.
עד שבסוף הרב אומר, אפשר עם גוי של שבת. הוא רק אומר גוי של שבת, אני בכלל לא הבנתי מה הכוונה, זה היה בערך לפני 20 שנה, בגלל זה גם הוא דפק על ה... היום יש נתיחים כאלה הרבה יותר פשוטים. ופשוט, איך שהוא אומרים גוי של שבת, אני רואה צללית טסה החוצה מבית הכנסת, וחוזרת אחרי 10 דקות עם צללית נוספת בדמות של תאילנדי, וצללית תאילנדית, שפשוט לא מבינה מה היא עושה שם. גם מדברים את הרב גם אמר להגיד, לא להגיד לו, אסור להגיד באופן ישיר, אלא באמירה עקיפה. אנשים התחילו להראות לו שחם להם, ויכול להיות שהוא היה מבין את זה, משהו בטוח לא הבין, ולמה תלשו אותו כרגע מהחממה, ואמרו לו לבוא למקום להדליק את האור, שיש 600 איש שיכולים לעשות את זה. אבל בכל זאת, הוא במבט, בקושי אפשר לראות את המבט שלו, בקיצור, התפקיד שלו הסתכן בזה שהוא פשוט עמד לפני החשמלטור שהמשיך לדפוק שם על הארון חשמה, והוא פשוט הסתיר אותו מהרב, זה כל הסיפור היה. אחרי רבע שעה, האור בבית הכנסת חזר, וכולם יכולו להמשיך להתפלל. עכשיו, הערב הזה הוא על מעברים, הבנתי, באמת אפשר כל סיפור לכתוב שהוא על, אפשר להגיד שהוא מעברים, או שג'וק יעבור לי על הרגל, זה סוג של מעברים. המעבר שאני חושב שהרגשתי במקרה הזה שניים, אחד זה שגם כשיש מעבר שהוא דטרמיניסטי לחלוטין, מאור לחושך, בסופו של דבר המעבר הוא פנימי, ודי היה ברור לכל האנשים בבית הכנסת שכדי לקיים את אותו יום כיפור, מישהו היה חייב לחלל אותו, וזה דבר די מדהים. הדבר השני זה שבתור נער הרגשתי שהאמונה שלי שעוד הגיעה מבית אבא ואמא, שזו אמונה יותר עיוורת כזאת, כי זה מה שמלמדים אותך, אפשר לומר שהאירוע הזה טיפה ערער לי את התחושה לגבי היהדות, ועד למעבר שעשיתי היום, קצת יותר קשה לי עם העניין הזה. זהו, תודה רבה.